ברוכים הבאים לגובמפ, אתר המפות הממשלתי. באתר תוכל לאתר כתובות, מקומות, גושים, חלקות, נקודות עניין ועוד. להציג שכבות מידע במגוון נושאים על גבי המפה. להתאים את סוגת שכבות המידע לדרישותיך. לשמור נקודות עניין. ליצור שכבות מידע משלך. והכל באתר אחד. למציאת כתובת, מקום, גוש חלקה או נקודת עניין. הקלט את בקשתך בשורת החיפוש ולחץ חפש. ניתן להתמקד פנימה והחוצה מהנקודה שהותרה על ידי לחיצה על כפתורי המעלית, או בקלות רבה יותר באמצעות הגלגלת בעכבר. ניתן להזיז את המפה לכל הצדדים לקבלת מבט משופר על האזור. בלחיצת כפתור ניתן לשנות את רקע המפה לתצלום אוויר או לתצלום משולב, והגדלת אזור המפה לכל גודל המסך. תחת לשונית שכבות מידע ניתן להגיע לשכבות רבות במגוון נושאים ולהציגן על גבי המפה. להצגת שכבת מידע, סמן V בתיבה הרצויה. הקלקה במפה בכפתור השמאלי בעכבר תאפשר קבלת מידע משכבה. מתוך בועית המידע ניתן גם לשתף את המפה באמצעות קישור, הטמעת המפה באתרי אינטרנט, דואר אלקטרוני, פייסבוק ועוד. בלחיצה על כפתור שכבות מידע נוספות, ניתן להוסיף שכבות מידע מתוך מאגר כלל השכבות שבאתר. כמו כן, ניתן להסיר שכבות שלא נחוצות עבורך כרגע מתוך הרשימה. עבור משתמש רשום, המערכת תשמור מצב השכבות הנבחר גם בכניסה הבאה למערכת. תחת לשונית אזור אישי, משתמש רשום יכול לשמור נקודות עניין מתוך המפה ולייצר שכבת מידע משלו. במפות שלי, דרך בועית המידע, ניתן לשמור נקודות עניין על ידי לחיצה על כפתור שמור במפות שלי. ביצירת שכבה, ניתן ליצור שכבה חדשה מסוג נקודה, קו או מצולה. השכבה תוצג באזור האישי שלך בלבד. ליצירת שכבה, תחילה לחץ על כפתור צור שכבה חדשה. במסך הגדרות כלליות, יקבעו הגדרות לשכבה. לדוגמה, שם שכבה, נדל"ן בראשון לציון. בחר קטגוריה מתוך רשימת הנושאים, קדסטר ומקרקעין. תאר בקצרה מידע הכלול בשכבה. מידע על דירות למכירה והשכרה בראשון לציון. בחר מילות מפתח הקשורות לנושא השכבה, דירות, מכירה, השכרה, נדל"ן. בחר את סוג השכבה, נקודה. בסיום, לחץ על כפתור הבא. במסך זה קיימות שתי אפשרויות ליצירת השכבה. אפשרות ראשונה, הוספת נקודות למפה, הכוללות שם ותיאור. אפשרות שנייה, הצגת בועית מידע עם שדות בהתאמה אישית, מתוך מגוון אפשרויות שונות. לאפשרות הראשונה, הוספת נקודות למפה הכוללות שם ותיאור. לחץ שמור במסך זה. להוספת נקודה, לחץ על השכבה הרצויה. בחר, התחל הוספת נקודות לשכבה. לחץ על כפתור הוספת נקודה. הקלק במיקום המדויק. הכנס נתונים רצויים ולחץ על שמור. להצגת בועית מידע על השכבה החדשה, לחץ על הנקודה. לאפשרות השנייה, להתאמת השדות לפי העדפתך, לחץ על כפתור בחירת שדות בהתאמה אישית במסך זה. לדוגמה,
בשדה הראשון בחר שדה מסוג טקסט בשם כתובת ולחץ על שמו. לחץ על הוספת שדה נוסף. בשדה השני בחר שדה מסוג בחירה בשם סוג הנכס והכנס את האפשרויות הבאות: דירה, דירת גן, דופלקס, מגרש. בשדה השלישי בחר שדה מסוג מספר בשם מספר חדרים. בשדה הרביעי בחר שדה מסוג שעות פעילות בשם שעות ביקור בנכס. בשדה החמישי בחר שדה מסוג בחירה מרובה בשם תוספות והכנס את האפשרויות הבאות: מיזוג, חנייה, מרפסת, מעלית, גישה לנכים, ריהוט. לסיום, לחץ שמור. להוספת נקודה לחץ על השכבה הרצויה. בחר, התחיל הוספת נקודות לשכבה. לחץ על כפתור הוספת נקודה. הקלק במיקום המדויק. הכנס נתונים רצויים. ולחץ על שמור. להצגת בועית מידע על השכבה החדשה, לחץ על הנקודה. גלישה נעימה.